שלום, שמי איה הוניג ואני אנימטורית דו-מימד. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על יצירה של אנימציה קלאסית ושילוב שלה עם וידאו לקליפ בלוז עוטף של עדי לוויתן. השראה ועיצוב. לפני שניגשתי לאנימציה, התחלתי בלאסוף השראה ולעצב את הכלנית המתאימה. אני משתמשת באפליקציה של מילנוט, שהיא מאוד נוחה לארגון יצירתי של פרויקטים מהסוג הזה. יש הרבה מה להרחיב עליה, אבל זה לסרטון אחר. אספתי תמונות ברחבי הרשת למודבורד, והכנתי את פלטת הצבעים שבה אשתמש. הקונספט לקליפ היה שהמראה הכללי יהיה בשחור לבן, פרט לכלניות שיהיו אדומות. אחרי זה עשיתי סקיצות עד שהגעתי לעיצוב הזה. ועכשיו לאנימציה. לאנימציה השתמשתי בתוכנת TV Paint, אבל זה ממש לא מחייב. אפשר להשתמש בכל תוכנת אנימציה קלאסית כמו טון בום, פרוקריאט, אנימייט או אפילו פוטושופ עם הפלאגין המתאים. השכבה הראשונה שיצרתי הייתה אנימציית רף, קווית ומשוחררת, כדי שאוכל לראות את כל המרכיבים יחד. עליה כותרת, הבטן הלבנה של הכלנית והאבקנים השחורים. הפריים רייט משיקולי תקציב וסגנון נקבע על 3 פריימים לשנייה. הכנתי עוד 2 פרחים שאחד מהם הוא סתם כתם אדום, לפעמים לסיזמור, במיוחד במקרה הזה. והוספתי קצת חלקיקים שעפים ברוח לאווירה. ועכשיו לקומפוזיטים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכנסים לאפטר. בעצם יצרתי קומפוזיציות מהתמונות שהצאתי מ-TV Paint. כל זה הכתם, פלאואר 1, פלאואר 2. בואו נראה. אז בעצם שלושתם נמצאים על בלנדינג מוד של hard light. אני אפתח את האופסיטי כי יש פה fade in בעצם של כל אחד מהם. אנחנו מסתכלים למשל רק על הפלאואר 2. אז אנחנו בעצם מתחילים מ-0 ומגיעים ל-90%, 90, כולם על 90. ולאט לאט כל אחד פייד ככה בזמן שלו, לפי מה שהתאים. אז זה דבר ראשון. אבל בואו נראה את כל האפקטים. בעצם כשאני מתקרבת עכשיו, לדוגמה, ניקח את הפרח הזה. אני אשים רגע על פול כדי שנוכל לראות את הטקסטורה. הטקסטורה הזאת היא כבר אחרי האפקטים. עכשיו אני שנייה אחבא אותם, כדי שתוכלו לראות כמה זה לא מתאים לפני האפקטים. לפני ההתאמות שעשיתי. עכשיו, הכלנית הזאת נראית מאוד ממוחשבת, זה בעצם ה-PNG המקורי. ככה זה נראה, וכמו שאתם רואים זה ממש לא מתאים לשאר הצילום, זה לא משתלב בשום צורה. אוקיי? אפילו שיש 90% opacity, זה לא מספיק. אז בעצם יש לנו 2 דברים שהוספתי. אחד זה שכבת הטקסטור, אני שנייה אדליק אותה. זה נותן איזה מין גריין כזה. ניכנס לאפקטים שלה, לפרמטרים של האפקט. אז יש לנו אפקט של Noise HLS, והוא נמצא על נויז, סוג הנויז הוא גריין, יש פה עוד כמה סוגים, זה מה שהתאים. גריין סייז על 1 ונויז אנימיישן ספיד על 24. עכשיו ניכנס, רגע, אנחנו נמצאים על בלנדינג מוד של מולטיפליי, ואופסיטי הוא מתחיל מ-20, עולה ל-25 וככה הוא נשאר. אוקיי? טוב, זה קצת תוקע את המחשב, זה קשה לראות, אז אני אראה בסרטון סופי את הרינדור הסופי, ותוכלו לראות את הטקסטורה הזאת. עכשיו, כשאני אכנס לתוך הטקסטורה, זאת בעצם תמונה אחת שהכנסתי, תמונה באיכות מאוד גבוהה. אנחנו רואים שהיא בעצם כמעט פי 3 מהמסך. ומה שעשיתי איתה זה שפשוט נתתי לה 3 פוזיציות. רגע, 3 פוזיציות שונות
נתתי לה 3 פוזיציות שונות שחוזרות על עצמן, זאת אומרת זה 1, 2, 3 וזה שוב 1 כמו שהייתה, ובעצם הזזתי אותה וזה יצר מעין דבר כזה ביחד עם הנויז, ויש בעצם פה עוד Gaussian Blur על 6.9. בעצם ביחד עם הדברים האלה זה יצר אחלה של טקסטורה אנלוגית, ואנחנו יוצאים חזרה לקומפוזיציה הראשית, וככה אנחנו רואים שיש לנו את הטקסטורה הזאת שהיא טיפה מרוככת בגלל הבלר הפנימי שיש לה. חוץ מזה יש לנו Gaussian Blur שקראתי לשכבה בלר אפקט. הנה Gaussian על 15, ויוצא לנו בעצם תמונה מטושטשת ומגורענת שמשתלבת, נותנת עומק שדה, נותנת תחושה שהכלניות נמצאות מאחורי הדמות שהיא בעצם חדה. אוקיי, ובגלל האופסיטי שיש לטקסט, גם הטקסט הזה הוא נמצא על אופסיטי. רגע, נמצא אותו. הנה טקסט אפ נמצא על אופסיטי של 70% פה, יכול להיות שהוא עולה, לא, או 70% זה המקסימום שלו, אז רגע, זה לא המקסימום שלו, המקסימום שלו, כן, טוב, הוא בפנים, אבל בגדול בגלל שיש לו אופסיטי איזושהי שקיפות, אז רואים את האדום של הכלנית עובר דרכו, וזה גם מוסיף לשילוב הכללי של הוידאו ושל השילוב של כל האלמנטים יחד לתחושה של מראה אחיד שכולם אכן נמצאים באותה המציאות הפנימית של הקליפ. וזהו, ככה עשיתי את הקומפוזיטים. ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה אתן בקרבם, והסירותי לב האבן מבשרם, ונתתי להם לב בשר. אז לסיום, תודה שצפיתם בסרטון. אם יש עוד דברים שהייתם רוצים לדעת או לשאול, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. אני מצרפת קישור לקליפ המלא בתיאור. שיהיה לנו שבוע טוב.